אנחנו תמיד מגיעים איכשהו אל התנועה הליברלית בישראל, ואנחנו אומרים בוקר טוב לאחד ממייסדי התנועה, מנכ״ל מרכז עין רנד בישראל, מר בועז ארד. בוקר טוב לך, אדוני. בוקר טוב, אבי. מה זה מתנצל על הפתיח התרחני והארוך בדרך אל ה... תשמע, אני מודה לך על הפרגון, כמובן, כשנדרשים לאמירה. כן. בועז, אני מבין שהתנועה הליברלית פרסמה, החדשה פרסמה את תוצאות מדד החירות של מושב הקיץ האחרון בכנסת. מה התוצאות? מה עם הקריטריונים? נכון מאוד. אז זהו, אז המדד בעצם הוא מדד שמשקלל ומנתח 189 הצעות חוק שהוגשו במהלך המושב. עכשיו, הכנסת שלנו ובכלל המחוקקים שלנו חושבים שככל שהם ירבו להגיש הצעות חוק, ככה הם ימדדו, ולמרבה הצער, רוב הצעות החוק שהם מגישים בדרך כלל פוגעים בחירויות של אזרחי מדינת ישראל. עכשיו, מתוך ה-189 הצעות האלה שהוגשו, 132 היו אנטי-חירותיות, כאשר... מתוך, רק... עוד פעם, תגיד לי את המספרים, בועז. 189 הצעות חוק, כן. כאשר 132 מהם פוגעות בצורה זו או אחרת, וואו. או בכלכלה חוקית. מה זה, 70-80%? או בחירות הפרט, בדיוק. ובערך 50 היו כאלה שקידמו קצת יותר חופש. אני אתן ככה כדוגמה למה זו הצעה שמקדמת יותר חירות. זה מאוד חשוב, הצעה, כן. הצעת חוק של חברת הכנסת שרן השכל, שמובילה בגאון את... בכלל נהייתה הפייבוריטית של הפייבוריטית שלך, נכון? בתקופה האחרונה. היא נהייתה באמת, היא ממצבת את עצמה במרחק ניכר מכל שאר חבריה בכנסת, והיא הגישה הצעת חוק שמגבילה את הכוח של ארגוני עובדים לגבות כסף מעובדים שלא מעוניינים להיות חברים בהם. שלא מעוניינים. שלא מעוניינים. כי מי שמעוניין, אז זה במסגרת החופש והחירות, שעליו אתה מדבר. נכון, היום יש חקיקה שבעצם מכריחה אותך להיות חבר באיגוד עובדים, אפילו אם אתה לא רוצה. זאת אומרת, חקיקה אנטי-ליברלית, שמכניסה לך את היד של ניסן קורן ישר לתוך הכיס. אוקיי, מה? תן לי עוד דוגמה. אבל בוא נדבר, אתה יודע, פחות על יחסים בין עובדים לבין הממשלה, אלא משהו על חופש אמיתי, על חירות, על חופש ביטוי, על חופש תנועה, על חופש אמירה, על חופש עשייה, על יוזמה חופשית. תשמע, זה קשה למצוא. קשה למצוא את הדברים האלה. יש הצעת חוק של יואב קיש שתקל על תחרות בפיננסים. מה זה? להקל, למשל, זו הצעה שמקצרת את לוחות הזמנים שבהם הרגולטור חייב להחליט ולנמק החלטה על מנת למשל להקים מוסד פיננסי חדש. ופה זה לוקח שנות דור. תחרות, כן. מה זה? אצלנו 70 שנה לא מקימים בנק, לא מקימים, אין לנו בכלל תחרות, ויואב קיש מנסה לדחוף את זה שתהיה קצת יותר תחרות. אני אביא לך אולי גם מנגד הצעות שנשמעות טוב, אבל בעצם פוגעות בכלל אזרחי ישראל. למשל, יש הצעות של האופוזיציה לתחבורה ציבורית בחינם, עכשיו לכולם. עכשיו, כמובן שאין חינם ואין לכולם, זה אומר יותר לשלם יותר מיסים, במקום ספציפית כשהליברלים הוותיקים היו אומרים סובסידיה לנצרך ולא למצרך. כן. מה זאת אומרת? אם יש מישהו שזקוק לעזרה, אתה נותן לו ספציפית את העזרה. כן. אתה לא מחולק לכולם בחינם ויוצר מצב שבו כבר לא יהיה בכלל אפשרות להתנהל בתחבורה הציבורית. כן. או יש הצעות של דוב חנין, לא חסרות, כמו שאמרתי, לא חסרות הצעות שפוגעות בכלכלה ובחופש. תראה, אתה הלכת דוב חנין, אני הייתי יוצר באורלי לוי אבוקסיס, אבל לפני שאני מגיע אליה, כי יש לי שאלה נורא נורא חשובה, שהייתי מאוד שמח לשמוע את דעתך בעניין התנועה הזו, או בעניין אורלי לוי אבוקסיס, אבל שנייה, איפה התנועה הליברלית, למשל, מול חוק הלאום שאושר הלילה רק לפני כמה שעות? תראה, יש לנו חקיקה מתמידה, תראה, חוק הלאום ובכלל חוקים שמגדירים את אופייה של מדינת ישראל הם במסגרת לגיטימית של ההתארגנות נקרא לזה הדמוקרטית הלאומית של מדינת ישראל, שהיא מדינה מיוחדת במינה, שהיא גם בית לאומי לעם היהודי, היא לא רק מדינה נקרא לזה טכנית, שנותנת מענה טכני לצרכים מיידיים, היא אמורה לתת גם מענה לפתרון של העם היהודי שיש לו בעיה אמיתית, ומיליוני נרצחים יעידו על כך לאורך ההיסטוריה לא כל כך אחרונה.
עכשיו, אבל מה שכן חשוב, וזה דבר שבכל חקיקה שמחוקקים בארץ, זה לשמור על זכויות הפרט, ולתת את המענה של הבית הלאומי לעם היהודי, תוך כדי כך שאנחנו נותנים את המענה בתור מדינת חירות, לא מדינת שיעבוד, אנחנו לא מעוניינים בעוד איזה מדינה טוטליטרית, כי זה היה לנו מספיק מהם כבר. אז, ולכן, מה שחוק הזה צריך לעשות הוא להיות שוויוני ברמת האינדיבידואל והפרט. והפתרון הנכון לרוב הדילמות שמתעוררות הוא יותר חופש כלכלי ופרטיות ושטחים פרטיים והתיישבות פרטית וכו'. זאת אומרת, לבעיות כמו איזו אוכלוסייה תגור איפה, והאם קיבוץ יכול לסנן את את האנשים שעולים על הקרקע או לא, פותרים בצורה פשוטה על ידי פתרון פרטי, בדיוק כמו שפותרים את בעיות התחבורה בשבת או לא תחבורה בשבת. זה לא צריך להיות משהו שצריך לעבור דרך הכנסת. אבל התנועה הליברלית החדשה בישראל מתחשבת בצרכים לאומיים דתיים של הייחוד, בגין הייחוד של המדינה הזו שהיא מסתכלת על... בוודאי שמתחשבים, ובמסגרת התפיסה של החירות היא אומרת בין השאר, שאדם יכול לקיים את אורח חייו וצריך כמה שפחות להתערב בהם. לפיכך אנחנו נוקטים בעצם בגישה שהייתי קורא לה ברמה תיאור כללית הפרטת הדת מהמדינה. זאת אומרת, כשיש סוגיה שדתיים וחילונים נאבקים עליה, כמו למשל נאמר גיוס לצבא, אז הפתרון הוא על ידי זה שהצבא, חלק מהפתרון, זה פתרון לעוד הרבה דברים אחרים, יהפוך למשל להתנדבותי מקצועי, ישלם שכר ויתנהג כמו המשטרה, ואז חרדי או ערבי או יהודי או כל אחד שרוצה נכנס לצבא בתור קריירה. אותו דבר בנסיעה בשבת, למשל אם אנחנו לא נפעיל רק מטעם המדינה תחבורה, אלא נפתח שירותי תחבורה חופשיים כמו אובר, ואפשרות להפעיל קווים פרטיים, אז נפתור את בעיית התחבורה בשבת, ומי שרוצה ייסע ומי שלא רוצה ישמור שבת. זאת אומרת, ברגע שהמדינה משתלטת על התחום ומנהלת אותו בשם כל הלאום, אנחנו מראש יוצרים מצב שאף אחד מהצדדים טוב, לא יהיה מרוצה. עכשיו אני רוצה לשאול אותך שאלה, באמת, אני שואל אותה בתמול, כי אני מביע את דעתי, ואני, מה זה השתלחתי בה? אמרתי הבוקר בפתיח לתוכניתי, שמזעזע אותי שבמדינת ישראל יש 150 אלף, על פי הסקרים, 150 אלף אנשים שעלולים להצביע לאורלי לוי אבוקסיס, שתמיד יודעת מה לעשות בכסף שאחרים ייצרו, ואני בעוונותיי, אני אולי נסחפתי, אבל לא חוזר בי, שמדובר בא כפרזיטית בכנסת שלנו, ועוד 150 אלף פוטנציאלים פרזיטים להצביע לה. איך אתה רואה את התופעה המחרידה הזו של אורלי לוי אבוקסיס? תראה, אני לא רוצה... לא, לא, אל תיגרר לך, אל תיגרר אליי, אל תרד אליי. אני לא רוצה להיכנס לעניין אישי. לא, אני לא מכיר אותה, מעולם לא פגשתי בה, אין לי מושג מי בכלל. אני חושב שהיא עושה את מה שעושים רוב חברי הכנסת, היא עושה את זה בכישרון רב, וכתוצאה מזה גם הנזק יכול להיות גדול יותר, והיא חברת כנסת חרוצה במיוחד. במובן הזה אני מעדיף שחברי כנסת שחושבים שבזיזה וחלוקה מחדש של רכוש של אחרים הוא אידיאל, אני מעדיף אותם שהם יהיו עצלנים ולא מוכשרים. אז למרבה הצער יש מה לדאוג בהחלט, ואני חושב שאזרחי ישראל... מתקשים ללמוד את הלקח, לקח שעברנו אותו כבר תקופות ארוכות שבהם כלכלת ישראל דשדשה, מספיק גם להרים את הראש ולהסתכל על מדינות אחרות שניסו לנהל משטר פופוליסטי שמחלק מחדש רכוש, רודף עשירים, מציע על עטבות, מציע לשתול עץ של כסף לכל עני בחצר, והבטחות כאלה שהם בשמיים ומאוד מושכות אנשים שלא מעמיקים יש לנצח מצב... את הסוגיה. אתה יודע, כן. בועז, אתה מכיר את הבעייתיות אצל המראיין הזה שנקרא אבי רצון, אבל אתה יודע נכון. ששס מזינה, שס, אגודה, מזינים את יאיר לפיד, יאיר לפיד מזין אותם, רציתי לשאול אותך שאלה, האם יכולה אורלי לוי אבוקסיס להזין את התנועה הליברלית ולהתמודד... מולה, ואולי כך להגיע סוף סוף לכנסת, אני מקווה שאתה מבין את השאלה.
אני מבין לגמרי את השאלה, ואם אני אלך ישר לשורה התחתונה, שבשביל, בכנסת שלנו, כמו בכלל בכלכלה שלנו, יש לנו הרבה גורמי כוח שמעדיפים לשמור על המונופול ועל הקרטל שלהם. זו בדיוק הסיבה שחברי הכנסת העלו בססון ושמחה את אחוז החסימה. זאת אומרת, היום מאוד קל להיבחר לכנסת אם יש לך מסרים פופוליסטיים, עיין ערך כחלון, אורלי לוי אבוקסיס, שלי יחימוביץ', מה שתרצה. אז, ולתנועה ליברלית החדשה אין מסרים פופוליסטיים, יש מסרים שדורשים קצת יותר העמקה וניתוח, ולא רק להרגיש טוב בבטן מאמירות וקלישאות. ולפיכך אני חושב שטרם בשלה השעה, כי נדרש פה חינוך רחב של הציבור, קודם כל בהבנה כלכלית והבנה של עקרונות, ולאחר מכן יהיה סיכוי בכלל, ואז גם המפלגות הקיימות יזוזו יותר לכיוון ליברלי. ואגב, את זה אנחנו, אם אני חוזר למדד, אנחנו רואים גם במדד שלמרות החולשה של כוחות החירות, אנחנו רואים התחזקות של יותר תנועה לכיוון חירותי מאשר הייתה אי פעם, מה שהתחלנו למדוד את המדידה הזאת. אוקיי, שאלה אחרונה לסיום. היושב ראש היוצא, המנכ״ל היוצא של תנועת אין רנד העולמית, הוא ישראלי, הדוקטור ירון. נכון, אין רנד, ירון ברוק, שהיה מנכ״ל, היום הוא יושב ראש מועצת המנהלים. כן, כן, נכון. ומחליפו הוא טל צפני, בר שבעי, משכונה ד' בבר שבע, אם כי גם היה בקיבוץ. תגיד, זה צריך תמיד להיות ישראלי? רצוי שתהיה משכונה ד' ותעבור בקיבוץ ותשרת במקום הנכון. לא, אז התשובה היא לא. מה שצריך זה בעצם את הפאשן, לפעמים לוותר על מה שנראה כמו כלוב זהב, כמו שטל עשה, ועזב משרה מאוד נחשקת בפסגת ההייטק הישראלי ובסטארט-אפים. אמדוקס, אם אינני טועה, נכון? אמדוקס, והוא הוביל גם סטארט-אפים שאחד מהם הונפק בנסדק, ומאוד רציני. בקיצור, צריך להיות מישהו בעל כישורים כמה שיותר טובים, יכולת, פאשן, אמונה בעצמו וברעיונות, ונכונות לקחת את המשימה הזאת ולאהוב את הנושא של חינוך ורעיונות והפצת רעיונות, וזו הסיבה שיש לנו את התפקיד הטוב בעולם. אז השילוב הזה בינתיים היה אצל שני ישראלים, אבל היו אבל גם אחרים ביניהם. היה בין ירון לבין טל, היה ממלא מקום זמני עד שימצאו מנכ״ל מתאים בשם ג'ים בראון. היו גם אחרים, אבל הם פחות בולטים. אין ספק שירון הוא כוכב בכלל. מגדלור, אין ספק. לא, אבל גם טל עושה לי רושם של... נכון, וגם טל אורו יאיר, אז במובן הזה אנחנו בהחלט נשמע ממנו. בדרך לבועז ארד. אני מאוד מודה לך, בועז. כן, תודה רבה. תודה, כל טוב. להתראות, כל טוב. ועכשיו אנחנו...